זאת הפעם הראשונה שאני פותחת ולוג מבלי לדעת איך הוא ייגמר. הרגע חזרתי הביתה מסופר פארם עם בדיקת הריון. אוקיי, הבאתי את הבדיקה, זה כאן ביד, אני לא הסתכלתי. I'm so nervous, oh my god. יאללה. מה כתוב? עידן חוזר היום מחול, אני הולכת לספר לו, הוא הולך להתעלף. אני בשוק, נתנאל הולך להרוג אותי. כן. איך היה בחול? התגעגעת אלינו? איזה כיף היה. אמא, אמא, אם אני רוצה לחזור? התגעגעת אלינו? אני צריך לענות. טוב. אתה שומע? כן. טוב, בסדר? כן. כן. מה? מה זה? מה זה? I took it today. את רצינית? Look at it. אני... מה זה אומר? מה זה אומר? לא הייתי מראה לך את זה אם זה לא היה אומר את מה שאתה חושב שזה אומר. באמת? אני לא מאמינה. באמת? זה בטוח? כן, לא, לא הבנתי. כן, תנחשו מי זה. רגע, מה אתה אומר? כאילו מותר לי לספר מה אני עושה פה? לא. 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 אז אני יכולה לספר לך אבל שאני בהיריון? אני מצטער. אני בהיריון. ממי, החל באפריל עבר. אני בהיריון. באמת? אני באמת בהיריון. סייסי? לא יפה, משוגע את זה. אני ברוכות אליי. אני באמת בהיריון. אל תחלק. אשתי באמת? אתה לא שמת לב שקצת השמנתי? אז בגלל שהבלוג עוד לא עלה? באחד באפריל יום אני נחנק. אין כוחות אלייך. אני משקרת. נשבעת. לא, באמת. ממש. נשבעת. קודם תביא חיבוק. לא עובר לי, יואו, אימא'לה. היי, how are you? You want to tell me something? You think we want to tell you something? You want to tell me something I don't know? Something you already know. Yeah? Yeah. די, נו, ארבע פעמים כל עומד. די, מספיק. איך? אבל איך חיכותי עלה עליי? כאילו אוכל דגים להם. פעם אחת! וגם פתאום יצא לך בטח. נכון. צוות הולכת ככה ויש לכם מבט היצר והפנים שלך נראות כזה ירח. הפנים שלך נראות כזה ירח. ויש גלו, ויש גלו. ואת כזה כאילו... עידן, מאמי. את יודעת מה אצלך? את גם לא מסתירה את הבטן, זה יוצא. כי זה יוצא, זה יצא, לא חולה, חם לי. שימי, מה יש לך? לא חולה. מזל טוב. מה קורה? איפה? שכחתי לספר לך. אני בהיריון. מה? כן. יש לך עוד נכד בדרך. לא מאמין. מה, אתם לא מאמין?
בוא נעד, זה מפעל הילדים. לא מאמין. יואו, יואו, יואו. יואו, לא מאמין. מה אמרת לך? אתה רואה יותר מדי, השמנה. לא אמרתי שמנה, אתה רואה יותר מדי ולא עושה לי את השמנה. נכון. אבל בסדר, יש טעות. אז זה בסדר. אני לא מאמין, בגלל זה יום אחרת כבר. יאללה, אהלן. לאמא יש תינוק בבטן. What's up? Just golfing. Can you see me? Yes. Okay, so look, because I don't want to keep you for long. Just look. Maze. Maze Marali. Are you on there? Yeah. What are you, crazy? Oh my god. They're from Israel. She's pregnant for the fourth time. Oh my goodness. באתי לבקר את דנה, תראו, היי, תיאגתי. ואיך שנכנסתי, מישהי אמרה לי בדלת, יו, את ממש דומה לה. זה דבר ראשון שאמרו לי במקום העבודה החדש. אז היא במקום העבודה החדש, ובאתי לבקר אותה, ומה שדנה לא יודעת זה שאני בהיריון. חיים שלי, מזל טוב, באמת. מה שאני רוצה להגיד לך כבר מלא זמן ולא מצליחה זה שאני בהיריון. אני מאמין לך. חיים שלי. עידן הולך להיות אבא בפעם הרביעית. עידן, אתה יודע שאליה עכשיו סיפרה לי שהיא הבכורה, יש לה אחות קטנה ממנה, יש לה אח קטן ממנה, ואז יש להם עוד אחות. אני לא צריכה להזמין, הוא כבר התבשל. אז היי גייס, הסיבה האמיתית שהאור שלי קורן כבר כמה שבועות, אני בהיריון. עוד פעם אתה נפתח? די, די נפתח. אז כן, שלום, היי, קוראים לי אשלי ואני בהיריון שוב. איזה כיף סוף סוף לספר לכם, אתם לא מבינים כמה זמן אני שומרת את זה, כי רציתי באמת לעבור סקירת מערכות ולראות שהכל בסדר לפני שאני מפרסמת, כי you know, אחרי הפעם הקודמת, במקרה הספציפי הזה שכל מי ששאל אותי בזמן האחרון אם אני בהיריון, למרות שנעלבתי, צדקתם. כשהייתי בהיריון עוד עם עמנואל, אני צילמתי שאני מספרת לאנשים שאני בהיריון. ורציתי לערוך מזה סרטון, אבל בסוף צילמתי כאילו באמת רק שנראה לי שסיפרתי לאימא שלי ולשרון, ולא צילמתי שסיפרתי לעידן. אז החלטתי פשוט לא להעלות את הסרטון אז, וזה משהו שכאילו ברשת מלא בנות כזה מצלמות שהן מספרות לבני זוג שלהם שהן בהיריון. אז הרבה זמן כאילו רציתי לעשות את זה, ועם אריה וליה פשוט שכחתי, ועם עמנואל, כמו שאמרתי, לא צילמתי שאני סיפרתי לעידן, והפעם אמרתי אין סיכוי, אני מצלמת את כל זה, אני מצלמת אפילו את הרגע שאני מגלה בעצמי. אני מרגישה ממש טוב בהיריון הזה בהתחלה, לעומת הריונות קודמים, שכאילו עם הבנות ממש קטי מלא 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 מלא, עם עמנואל קטי אבל לא מלא מלא, ופה כאילו היה כזה שבוע אחד שממש הקטי, אבל חוץ מזה לא היו הקאות. אבל מה שאני כן מאוד מרגישה בהיריון הזה בינתיים זה עייפות, אני פשוט עייפה, אני ישנה כל לילה איזה 10 שעות במינימום, ואני מאוד מקווה שאתם מעריכים את זה, שכאילו ממש I pushed my way through it, וכאילו צילמתי סרטונים ועמדתי בלוז, והרבה שאלו אותי כאילו למה כאילו הוולוגים טיפה ירדו בתדירות, וזה בעיקר בגלל זה, וכמובן שיש לי לא מעט ניסיון על הדבר הזה בגלל שזה הפעם הרביעית. אז אם יש לכם בקשות לסרטונים, לתוכן, לדברים בנושא, אני אשמח לדעת, כמו שנדרש על פי המסורת. רוצים לראות את הבטן? יש לי בטן. הבטן יצא מה זה מהר הפעם, אני חושבת שגם בגלל שזה פעם רביעית וגם בגלל שההפרש עם עמנואל מאוד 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 קטן, עמנואל בן שנה בדיוק, זה אומר שההפרש הולך להיות, אני בשבוע 17, ההפרש הולך להיות בערך שנה וחמישה חודשים, שזה הפרש קטן. כאילו אתם שואלים אותי איך אני מסתדרת עם שלושה, חכו, אני לא יודעת מה הולך לקרות שיהיו לי ארבעה. אז היום לבשתי שמלה שכאילו תטשטש את זה כי הייתי באירוע, אבל אם אני אוריד את זה ואני אעשה לכם ככה, אתם לגמרי יכולים לראות אותו ככה. וכמו שאולי אתם יכולים לראות, יש דברים אחרים בגוף שלי שגם מאוד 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 גדלו.
אז אני מאחלת לכם המשך יום מהמם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי! Are you f***ing crazy?